ברוכים הבאים וברוכות הבאות. היום אני רוצה לדבר על חמלה עצמית ועל למה חשוב לתרגל חמלה עצמית דווקא בימים האלו. למה דווקא חמלה עצמית מכל הדברים בעולם? אז אני אשתף מהחוויה האישית שלי. תוך פחות משבועיים, כל המבנים והמסגרות בחיים שלי מטלטלים. מבנים פנימיים, מבנים משפחתיים, מבנים מקצועיים. שום דבר לא עובד לפי התוכניות. החלטות פנימיות שקיבלתי, למשל, לנסות לאכול יותר בריא, לעשות יותר ספורט, מסגרות היוגה והמדיטציה שבניתי לעצמי כדי להתמיד בתרגול, שום דבר מזה לא מצליח להתקיים כמו שהייתי רגילה. מבנים משפחתיים מטלטלים, אף הם, שני הבנים שלי, בני 14 ו-17, שהיו להם חיים מלאים ומרשימים שלהם, הצלחתי באופן יחסי לא להפריע להם לגדול, חזרו פתאום להיות כל היום בבית, ואנחנו אפילו לא מסכימים על ההגדרות של משרד הבריאות, מה אפשר לעשות ומה אי אפשר לעשות, וכמה זמן יכולים המסכים בבית להיות מופעלים. הורים, אחים, בני משפחה אחרים, צריכים תשומת לב אחרת ממה שהיו צריכים עד כה. מבנים מקצועיים גם עוברים טלטלה עזה. כל המבנים שבניתי בעשור האחרון עם הקולגות שלי, במרכז סגול למוח ותודעה, במכון מודע למיינדפולנס מדע וחברה, משתנים. מחקרים נקטעו באמצע, חלקם באופן שאין לו תיקון. למשל, היה לנו מחקר בבית ספר על תוכניות שקשורות למיינדפולנס ולהתמודדות עם קונפליקטים, ובדיוק השבוע היינו אמורים לצאת למסע של איסוף נתונים מ-1,000 תלמידים ועשרות מורים. די ברור שכספים של מחקר, תרומות, שיתמכו בתוכנית בית ספר סגול שלנו, יהיו יותר נדירים משהיו עד עכשיו. וכמובן, כל המבנים החברתיים, תרבותיים, פוליטיים, ומה שקורה במדינות מסביב. אנחנו עכשיו יצאנו לפרויקט גדול של נתינה לציבור, אבל הוא דורש ניהול של עשרות אנשים, ואני מרגישה לפעמים דוינג מתיש. הרבה טלטלה, הרבה אי-ודאות, הרבה התארגנות מחדש, הרבה חיכוכים שעולים מעצם הקצב המהיר של כל השינויים וכל הפעולות וכל התגובות שלנו, ולמרות שאני כבר מתרגלת 20 שנה, אפילו קצת יותר, וכביכול כל השנים האלה הכינו אותי לרגע הזה, אני שמה לב שעולה דאגה, מחשבות על עתיד ילדיי, ולפעמים, והרבה פעמים גם אכזבה ואשמה עצמית. אני לא בטוחה שאני תומכת במשפחה, בילדים, בהורים, בבן הזוג, בסטודנטים שלי כמו שהייתי רוצה. אולי אני לא מגיבה תמיד בצורה הסבלנית והמכילה שהייתי רוצה לחשוב שאני יכולה להגיב. אפילו אכזבה מזה שאני אוכלת גרוע, אני לא דואגת לתרגל מספיק. אני מניחה שזה שאתם עדיין פה ומקשיבים, אז כנראה שגם אצלכם אתם יכולים להזדהות עם חלק מהדברים שאמרתי, ואתם מכירים אולי את התחושה הזאת של האכזבה והאשמה והשיפוטיות העצמית, שאולי אפילו נעשה קצת יותר מוגברת בימים האחרונים. אז אחרי הרבה שנים שהמצבים התודעתיים האלה של סטרס ואכזבה והאשמה עצמית היו מוצאים אותי ללופים אינסופיים, שבהם הייתי רק נעשית עוד יותר כועסת על עצמי, ולכן עוד פחות קשובה ומכילה ונוכחת וסבלנית, למדתי שיש דרך לעצור את הלופים האלו ולעשות ריסטארט. והדרך הזאת קוראים לה חמלה עצמית. אז בואו רגע נדבר קצת מה זה חמלה ומה זה חמלה עצמית. אז אנחנו יודעים שהמוח שלנו הוא איבר חברתי במהותו, לפחות אם שופטים לפי כמות הנדלן המוחי שמוקדשת ליכול שלנו להבין, לתקשר, לטפל ולקבל טיפול מאחרים. למשל, יש לנו מערכות שלמות של שפה שמאפשרות לנו לדבר ולהבין מה שקורה עכשיו בינינו. יש לנו מערכות שלמות שמאפשרות לנו להזדהות ולהבין מה קורה אצל האחר, מה האחר מרגיש, חושב וחש. לזה אנחנו קוראים אמפתיה. ויש לנו גם מערכות שלמות שמאפשרות לנו לטפל בצאצאים שלנו ולקבל טיפול מההורים שלנו כילדים. המערכות האלה גם השתדרגו עם האבולוציה, והן גם משמשות אותנו לא רק לטפל בצאצאים שלנו, אלא גם בבני המשפחה ובבני הקהילה שלנו,
ובני העם שלנו, בני הקבוצה שלנו. בניגוד לשפה העברית המדוברת, שלא כל כך מפרידה בין אמפתיה וחמלה וסימפתיה ורחמים, בעולם חקר המוח דווקא מתחילים להבחין בין המצבים האלה. יש ממש קבוצה שלמה של חוקרים שמנסה להבין מה ההבדל בין חמלה לבין אמפתיה. חמלה לא חופפת בדיוק את מערכות האמפתיה, אלא יותר חופפת את מערכות הטיפול האלה שהזכרתי עכשיו. חמלה קשורה יותר לרגש, לאיזשהו רגש חם שמגיע ביחד עם מוטיבציה לרצות לעזור, לסייע ולהקל על סבל. אם ככה אתם מתעניינים בחלקים המוחיים, אז אני אתן ביום רביעי במרחב המקוון שלנו הרצאה קצת יותר מפורטת על זה. ואני גם אתן טיפונת פרטים על המרחב המקוון בסוף השיחה הזאת. אז חזרה לחמלה שאמרתי שקשורה לרגש החם שמגיע ביחד עם מוטיבציה לרצות לעזור ולסייע ולהקל על סבל. אז תנסו לחשוב על תינוק בן חודש שצורח באמצע הלילה. אנחנו לפעמים חושבים שזה בגלל גזים, אבל האמת היא שאנחנו לא באמת יודעים למה התינוק הזה צורח, אולי הוא רעב, אולי יש לו איזושהי נוחות, אין לנו שום מושג. אז ההורים שלו, הם לא, אי אפשר להגיד שהם מזדהים איתו, כי אנחנו לא, הורים לא מבין, לא לגמרי מבינים מה קורה שם, אבל יש בהחלט תחושה מאוד מאוד חזקה אצל ההורים, רצון להקל על הסבל של התינוק הזה. ואני גם מזכירה שיש את המערכות שיודעות לקבל טיפול, אמרנו. למשל, התינוק הזה מגיב לטיפול של ההורים. כמו שאנחנו מגיבים לטיפול של אחרים, למשל, אחרים שדואגים לנו, שמחבקים אותנו כשאנחנו עצובים, שמעודדים אותנו כשאנחנו מרגישים שאנחנו לא מספיק טובים, שנותן לנו חיבוק ברגע הנכון או מילה טובה. אנחנו יודעים להגיב לדבר הזה ואנחנו יודעים להשתמש בטיפול הזה ובדאגה הזאת בשביל להירגע ובשביל לבסס את עצמנו ובשביל להתארגן מחדש. לפעמים המערכות האלה של הקבלה טיפול והטיפול הן מצולקות בסביבם לבנות חומות בגלל כל מיני אירועי חיים שהיו לנו, ההיסטוריה שלנו, אנחנו בחקר המוח נקרא לזה מסלולים מוחיים שמתערבבים שם, יכולים לגרום לתפקיד לא כל כך תקין של המערכות האלה, אבל אנחנו יודעים שהפלסטיות המוחית, מה שאנחנו יודעים היום על הפלסטיות המוחית, אנחנו מבינים שהפלסטיות המוחית אומרת שאנחנו בעצם יכולים לטפח ולאמן מחדש את המערכות האלה. אז מה זה חמלה עצמית? חמלה עצמית זה שאנחנו עושים מין U-turn ומפעילים את מערכות הטיפול שלנו אל המערכות, כלפי המערכות שיודעות לקבל טיפול. אנחנו בעצם משתמשים בשתי המערכות האלה שנמצאות בתוך עצמנו. עכשיו אנחנו יודעים שכדי שהתינוק הזה יירגע, אז ההורים צריכים להיות במצב מסוים. אם הם יתעצבנו עליו, אם הם יהיו חסרי סבלנות, שיפוטיים, יצעקו עליו, סביר להניח שהוא לא יירגע. אבל אם הם יהיו נוכחים ואוהבים, ומוכנים להיות איתו גם כשהוא צורח ולא נעים, גם כשהם עייפים ותשושים, להיות מרגיעים, כן? ככה המקום הזה של הכל בסדר. הכל בסדר, במקום הזה, אז סביר להניח שהתינוק יירגע. או לפחות הוא ירגיש שהוא נתמך והוא לא לבד. לכן כשאנחנו מתרגלים חמלה עצמית, אנחנו צריכים להביא את אותה נוכחות אוהבת של הורים לילד שלהם, אבל עכשיו כלפי עצמנו. וכשאנחנו עושים את זה, בעצם המערכת יכולה להירגע, לקבל את המצב כמו שהוא. לקבל את האנושיות שלנו, לאהוב את הבטן הרכה הזאת והכואבת שמבינה שאנחנו עוד לא בודה, ואנחנו לא מושלמים, וזה בסדר. כמו ההורים האלה שאומרים שהכל בסדר, מקום הזה שאנחנו יכולים להגיד לעצמנו הכל בסדר, גם אם הדברים לא קרו כמו שתכננו, גם אם הדברים לא התגלגלו כמו שרצינו, גם אם אנחנו התנהלנו באופן שהוא אחר מהערכים שלנו, או מהאמונות שלנו,
או מהתפיסות שלנו, הכל בסדר. אוקיי? וכאשר המערכות של הטיפול האלה, כן, המערכות של החמלה, יכולות באמת להביא את אותה איכות אוהבת ומקבלת ונוכחת, אז המערכות שיודעות לקבל טיפול יכולות להגיב לזה, ואנחנו יכולים לבסט את עצמנו ולעשות בעצם סוג של ריסטארט. אז איך זה נראה? אז אני רוצה להזמין אתכם לשבת בכיסא, בצורה נוחה, ולעצום את העיניים. ולקחת כמה נשימות עמוקות, למלא את הגוף בחמצן, לתת לגוף שלנו שאולי כבר עייף בסוף היום, למלא אותו באוויר בחמצן, להוציא את האוויר, ולפעמים יש אנשים שזה יכול לעזור להם אפילו להניח את הידיים על הלב, על בית החזה. מין מקום כזה שמזכיר לנו להפעיל את המקום של הלב שרוצה לתת. ואנחנו עוד לא מתחילים עם עצמנו, כי לחלקנו זה יכול להיות מאוד מאתגר. דווקא אנחנו נתחיל את האימון שלנו באדם, באיש או אישה, יכול גם ילד, אפילו חיית מחמד, אבל מישהו שאנחנו באמת יכולים בקלות לחשוב על האדם הזה ולהביא לאדם הזה מחשבות של אכפתיות, של נתינה, של טיפול. אז תנסו ככה לקחת איזושהי דמות פשוטה, לא משהו מורכב. בדרך כלל לרוב האנשים זה לא עובד, בני זוג או הורים, אפילו לא ילדים לפעמים, אולי ילדים קטנים. לקח לחשוב אולי איזה חבר או חברה, אולי מורה או מורה, או מישהו אחר במשפחה, שבאמת ככה אתם מרגישים שהיטיב איתכם, שהביא לכם הרבה מאוד תמיכה בחיים שלכם. מישהו שמאוד מאוד קל להתחבר לאיזושהי נתינה, לאיזושהי אנרגיה של נתינה ורצון לתת ולתמוך באדם הזה. ואם אתם מרגישים שאתם עובדים קשה למצוא את האדם הזה, אפשר גם לקחת איזושהי דמות מוכרת, הדלאי למה, או דמות אחרת שיחסית הרבה מאוד אנשים יכולים להזדהות עם הדמות הזאת. אפשר גם לקחת, כמו שאמרתי, ילד קטן, אולי אפילו חיית מחמד, שכשאתם פוגשים אותה, היא תמיד משמחת אתכם. ואנחנו מתחילים עכשיו ככה להפעיל את מערכות הטיפול, מערכות ה-caring, באנגלית ככה מילה יפה, caring, במוח שלנו. ונראה אם אפשר, תוך כדי שאנחנו מקבלים אוויר ומוציאים אוויר, לשלוח לאותו דמות איחולים של בריאות, איחולים של ביטחון, איחולים של שמחה, איחולים של יציבות. לראות אם אנחנו יכולים ממש לעלות בתוכנו רצון שאותה דמות תהיה משוחררת מסבל, משוחררת מתסכול, משוחררת מאינחת. אתם יכולים ממש לדמיין את הדמות הזאת יושבת מולכם, כאילו אתם יכולים אפילו, כאילו אתם אומרים, מי תן ותהי או תהיה משוחררים מסבל, מדאגות, שתהיו בריאים ובטוחים. אז תנסו למצוא לעצמכם את המקצב שמתאים לכם, זה יכול להיות בכל הוצאת אוויר, זה יכול להיות אפילו בלי להגיד את המילים, אלא רק איזשהו סוג של מין רגשות חמים שאתם שולחים לעבר הדמות הזאת. זה יכול להיות מילים מסוימות, זה יכול להיות משפטים,
מי ייתן ותהיה שמח. May you be happy, may you be healthy. ותראו אם מפעם לפעם אפשר עוד יותר לעורר באופן פרואקטיבי את הרגש החם הזה. אני מזכירה שאנחנו עושים פה אימון מוחי. לכן אנחנו רוצים באמת לעורר, לעשות את ה... להכניס כאן איזשהו תנועה מכוונת של תשומת לב ומאמץ טוב, של לעורר את הרגשות החמים האלה של הנתינה, של הדאגה הטובה, של הרצון באמת שאותו אדם יהיה בטוב. נראה אם אפשר מנשימה לנשימה, מסבב לסבב, עוד להעלות את הרגשות החמים האלה, עוד לרצות להתקרב לדמות הזאת ולהציף אותה בטוב, באיחולים ובמוטיבציה שלנו, שבאמת, באמת לאותה דמות תהיה טוב, שהיא תהיה בטוחה, הוא יהיה בטוח ובריאים. אתם יכולים לחשוב על אותה דמות שאולי נמצאת באיזשהו מצב של קושי או תסכול, והיכולת שלנו עם המילים הטובות להרגיע, כל בסדר, אנחנו פה, אנחנו פה, הכל בסדר. אנחנו פה ורוצים באמת לתמוך בבריאות ובביטחון שלך או שלך. ולחשוב על אותה דמות ולדעת שגם הדמות הזאת היא לא מושלמת, ואנחנו יודעים את זה ועדיין אוהבים ומקבלים גם את החלקים הלא מושלמים של אותה, של אותו אדם. אנחנו עדיין יכולים לשלוח הרבה מאוד אהבה, הרבה מאוד רצון של נתינה ואכפתיות ודאגה. ועכשיו שאנחנו אולי חווינו את החוויה הזאת של הנתינה ושל הדאגה, של האכפתיות, של המוטיבציה הטובה הזאת, בואו נדמיין את הדמות מראה שלנו יושבת עכשיו מול עצמנו. אנחנו יודעים שאנחנו לא מושלמים, שהדמות הזאת היא לא מושלמת, שיש לה כוונות טובות, כמו כל אחד אחר, וגם כשהיא פועלת או אומרת דברים שהם לא במקום או לא מתאימים, או אולי אפילו פוגעים, זה לא מגיע מכוונה עמוקה של רוע. אלא כמו כולם, יש הרבה אתגרים שצריך להתמודד איתם, לא תמיד הקשב ותשומת הלב והרוגע קיימים וזמינים. בואו נראה אם עכשיו אנחנו יכולים את אותם איחולים לשלוח לדמות מראה הזאת שלנו, לעצמנו. איחולים של בריאות ויציבות, של ביטחון, איחולים של שחרור מתסכול ומסבל ומאי נחת, מין אנרגיה כזאת או מוטיבציה להתקרב ולהגיד הכל בסדר, הכל בסדר. ונמשיך את זה עוד כמה דקות, אפשר שוב פעם לתזמן את זה עם הנשימה, אפשר שזה יהיה פשוט מין אנרגיה טובה של רצון להיטיב ורצון להרגיע, זה יכול להיות מילים, זה יכול להיות משפטים, מה שמתאים לכם.
מי ייתן ואהיה רגועה ובריאה, מי ייתן ואשתחרר מסבל, מי ייתן ואוכל לקבל את עצמי כפי שאני ברגע זה. לא מושלמת, לא תמיד נחמדה, לא תמיד מבוסתת, אבל עם כוונה טובה. וניקח עוד דקה אחרונה לתרגול הזה. תרגול שאנחנו יכולים לעשות בכל מקום. לא צריך לשבת בישיבת מדיטציה בשביל זה. זה יכול להיות במקלחת, לחיצת כלים, במיטה, בסוף יום. ולאט נניח ונפקח את העיניים. אז אני מוצאת שהתרגול הזה הוא אולי התרגול הכי פרקטי ורלוונטי בתנאים של משפחה, בתנאים של עבודה עם אנשים אחרים, בתנאים של הרבה סטרס ואי ודאות. וגם המחקרים מראים, יש לא מעט מחקרים היום על self-compassion, שבאמת מראים שהתרגול הזה יש לו באמת הרבה מאוד יכולת לתמוך בבריאות נפשית ובמערכות יחסים. אז אני מקווה שהדבר הזה הועיל לכם. אני רוצה להזכיר שאנחנו בעצם מתחילים עכשיו שבוע נוסף, שבו אנחנו בעצם ניתן במרחב מיינדפולנס מקוון של מכון מודע שיעורים ותרגולים והרצאות, הכל בחינם, שיתנו לאנשים את הטעימה של מה זה מיינדפולנס. וכשאנחנו אומרים מיינדפולנס, אנחנו מתכוונים גם לתרגולים של חמלה וחמלה עצמית. אתם מוזמנים להיכנס לאתר של מכון מודע, www.muda.idc.ac.il, ואני תכף גם אצרף כאן את התוכנית שיש לנו כבר למחר, ותוכלו לראות כבר מה קורה מחר מהבחינה הזאת. אני עכשיו מחברת, צרפת אותו. אז תודה רבה.